היי חבר'ה, שבוע טוב, עודד שובל, חברת אלבריה. אנחנו עדיין בעיצומם של החגים, אין ספק שלחלק מאיתנו לפחות החגים לא אפשרו להצטרף למהלכים או להמשיך אותם, מי מאיתנו שעדיפו לסגור טרדים לקראת יום כיפור וכדומה, אבל בסך הכל הייתי מאוד נחרץ בערכות שלי לעלייה ביורו דולר ובבריטי דולר בפעם הזאת, לאחר שהייתי מאוד נחרץ בירידה, כאשר הערכות שלי הם למהלכים תיקוניים, והציינתי שזה מהלכים שיקחו, יכולים לקחת שבועיים, שלושה ואפילו ארבעה, בהנחה שאנחנו צודקים, ובאמת היורו דולר ממשיך לעלות יפה. עדיין הנתונים מראים בטווחים הארוכים נתוני עלייה, זה לא שולל אפשרות לתיקונים בטווחי הביניים, אבל אותו משפט שגם שלחתי אותו גם לתלמידים, לנצל כל ירידה לטובת עלייה, עדיין תקף. אבל שוב, רבים מאיתנו לא פועלים בחגים ו לא יכלנו ליהנות מכל המהלכים, והיו מהלכים מדהימים שלמרות כל האירועים הכלכליים בעולם ולמרות מה שקורה, הראה שבסך הכל הדברים די פעלו לטובת הכיוון שניתחנו. במרב לפחות המקרים, היה לנו את זה גם בצמדי הפרנק, הערכות לשורטינג בדולר פרנק, מי שעקב בבריטי פרנק, סך הכל זה גרף שבועי והיו פה ירידות נאות. היורו פרנק ירד פחות, אבל עדיין שומר על הרמות ולאירוע הזה, ובוא נראה איך ייפתח השוק היום, עוד לא נפתח, יום ראשון בלילה, שעה 9:30 זמן ישראל, עדיין אנחנו חווים פה בסך הכל בלימות לאורך זמן, ובלימה כזאת בהחלט יכולה להיות חשובה, אבל בוא נדבר רגע על מה מותר, מה אסור כרגע. בוא נחזור ברשותכם קודם כל ליורו דולר, גרף יומי. כרגע יורו דולר נמצא בקניות יתר, ולכן אסור לנו להצטרף ללונגים, גם אם הוא עוד עולה והנתונים עדיין מראים פוטנציאל עלייה, עדיין, כרגע, בנקודת הזמן הזאת, עם פתיחת שבוע המסחר, לא משנה איך הוא ייפתח, אסור לנו להיכנס ללונגים, למרות שהגרף השבועי מראה עוד פוטנציאל עלייה, כרגע אנחנו בקניות יתר, לונגים לא באים כרגע בחשבון. בריטי דולר, לעומת זאת, אמנם לא מתיחה הכי יפה, אבל יושב פה על רמה מאוד מעניינת שמצדיקה שורט מיידי. הוא כבר ירד 50 פיפס, למרות שהגרף השבועי לא תומך, הוא בסך הכל ירד מהנקודה 50 פיפס, רמה די מדויקת, ביחס לא בדיוק למה שאני אוהב ומגדיר מהלך מובהק קודם, אבל עדיין רמה יפה שמצדיקה מוט פעולה מיידי או סיכון עם סטופ קטן, אבל זה כנראה היה ביום שישי בערב, אני מתאר שהרבה מאיתנו לא יכלו לנצל את זה. לא מצאתי כרגע רמות מדויקות באוזי דולר, שאמרנו שמכל הצמדים הערכה שלי שהאוזי יעלה הכי הרבה והבריטי יעלה הכי הרבה. אם האוזי לא טעיתי, אם הבריטי טעיתי, הוא באמת עלה הרבה אומנם הבריטי, אבל היורו עלה יותר, כי טעיתי כרגע, נכון לשבוע שעבר, בכיוונים של היורו בריטי. הרחתי שהוא ימשיך את מסע הירידות שלו וטעיתי. יכול להיות שמשהו שם השתבש לי עם הספירה עם היורו בריטי, אבל הסתכלתי על היורו בריטי על מנת לקבל החלטה לגבי מה עדיף, יורו או בריטי, אם אתם זוכרים את הסקירות הקודמות. לא מצאתי כרגע פה רמה מדויקת באוסטרלי דולר, אבל כן מצאתי באוזי ין. האוזי ין יושב פה על רמה מדויקת שיכולה לשקף פוטנציאל בלימה. רק לשקף, אני לא יודע איך השוק ייפתח, אני לא יודע איך הוא יפתח, אבל במידה ויהיה פה בלימה, נצטרך להתחיל לחוות את המומנטום, וכרגע שוב השוק סגור, אבל מתחילים לחוות מה שנקרא ירידה בטווחי הביניים, לכן יש פוטנציאל שהאוזי ירד, ובואו נדבר עליו דקה אחת, על האוזי דולר. אני שלחתי בזמנו המלצת שורט כאן, בסביבות 10 בלילה, כשהוא התחיל את הירידה הזאת, היינו גם בשורטים האלה, והערכנו שמדובר פה בגל אחד, A, B, C, ואנחנו הולכים לרדת מתחת לתחתית הזאת. ככה ציינתי, מי שרוצה שיעבור על הסקירות ויקבל את האישורים על האמירה הזאת בתאריכים האלה. יש סיכוי, שאנחנו עוסקים פה ברגל תיקונית, שלא בטוח שהיא סיימה את המסע שלה, יש לה עוד מה לעלות, אבל לא מחייב, צריך לבחון עד איפה היא תעלה, ואנחנו צריכים לרדת פה לעוד גל שירד מתחת לרמה הזו. מה שאם זה יקרה באוזי בימים הקרובים, שוב זה לא אומר היום ולא אומר מחר, כי הנתונים השבועיים עדיין לכאורה מצביעים על פוטנציאל עלייה, אבל כאשר העלייה הזאת תיבלם וכל עוד היא תשמור על הרמות הטכניות ויש להם חוקים מסוימים,
אנחנו מאוד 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 קרובים, מאוד קרובים לרמת הקסם שלנו, אנחנו לא רחוקים ממנה, ויכול להיות שיהיה פה שיקול, במידה והוא יעלה לרמה הזאת, שזה לא עוד הרבה פיפסים, זה... אנחנו מדברים פה על עוד 50 פיפס בערך למעלה, אולי בלילה, אולי מחר, יתחיל להיות פה שיקול שורט, גם אם הוא מהלך תיקוני, הוא יכול להיות מן הסתם משמעותי, אז כדאי לבחון את זה. אני רוצה ברשותכם לחזור לבריטי דולר מבלי לבלבל אתכם יותר מדי, כי סך הכל פעלנו עליו בצורה מאוד מאוד יפה, אבל מי שיבוחן אותו בטווחים הארוכים, אנחנו היינו גם בשורט הזה וגם בשורט הזה וגם בלונג הזה. הערכה שלי שמדובר פה בגל 4 תיקוני של גל 3, ולכן לגל הזה לטעמי אסור לעלות מעבר לרמה הזאת, אסור. אתם בטח תשכחו את זה, אתם בטח תשכחו את הסקירה הזאת, כי כל יום תצוץ סקירה חדשה. מותר לו לעלות יותר מזה עם מחט, אבל לא עם סגירה. לכן זה הבאונדרי מבחינתנו, זה הגבול, והגבול הזה יושב כרגע על אזור שאולי עוד 100-150 פיפס למעלה, ואז זה יכול לעלות גם יותר. שוב, פונקציה של מחט, אני מדבר על גוף. כשבוחנים את זה, אנחנו אוהבים לבחון את זה בגרף קווי דווקא. אסור לו לעבור את הרמה הזאת מבחינת סגירה, אסור לו, כי אם הוא יעבור משהו בספירה שלי לא נכון, ועד עכשיו ניתחנו אותו לא רע ועשינו עליו לא מעט פיפסים על הצמד הזה, גם בירידות וגם בעליות, אז יש לו עוד מה לעלות, יש לו עוד מה לעלות, הוא לא חייב לעלות לשם, צריך לראות איפה הוא ייבחן, כרגע הוא יושב על 72, אבל הערכה שהוא צריך לרדת לרגל נוספת, לרגל נוספת שיכולה להיות גם רגל כתומה. הנתונים כרגע עדיין מראים עלייה, הנתונים השבועיים, אבל הוא יושב על רמה שהיא מאוד מעניינת לשורט, כרגע הוא בקניות יתר, לונגים כרגע לא באים בחשבון, יכול להיות שיש לנו פה איזו הזדמנות לפחות למהלכים תיקוניים זמניים, המשך עלייה ואז מהלך ארוך. זאת אומרת, אני עדיין תומך, כמו שניתחתי את היורו דולר בכל התקופה האחרונה, מי שעקב אחריי, בשורט הזה בצורה יפה מאוד ובלונג הזה בצורה יפה מאוד, אני עדיין אומר שהיורו דולר ירד מתחת לתחתית הזו. עניין של זמן. לכן אנחנו כולנו צריכים לברך על ההזדמנות שיורו דולר נותן לנו בעלייה הזאת, וברגע שהעלייה הזאת תיבלם לפי הכללים שלנו, גם בשבועי וגם ביומי, גם שבועי וגם יומי, אני אצפה למהלך ארוך כלפי מטה נוסף. לא נותר לנו כרגע אלא להמתין. לכן אין לי כרגע הרבה טריידים להמליץ, אבל הסקירה האחרונה שהעליתי, כאילו הייתה תסקירה על העלייה ביורו דולר, בבריטי דולר, באוזי דולר, ואז הייתה תסקירה שורטים על הפרנקים, ואז עלתה סקירה על צמדי הקנדי, על היורו קאד, על הבריטי קאד, ולעקוב אחרי האוזי קאד, כי האוזי קאד למה לעקוב? כי האוזי קאד יותר דומה לאוזי דולר מאשר לדולר קאד. אני אמרתי שהעדפה שלי הייתה ליורו קאד, וכמו שטעיתי בבריטי ובדולר, שבסוף היורו עלה יותר, היורו דולר מאשר הבריטי דולר, גם פה טעיתי, והבריטי דולר, הבריטי קנדי בסוף, נתן מן הסתם כמות פיפסים נדיבה יותר, הזכירה הייתה לפני החג באזור הזה, נדיבה יותר מאשר היורו קאד. היורו קאד נתן באמת כמות מאוד מאוד דלה של פיפסים, ועכשיו אנחנו בעיה, כי הדולר קאד באמת ירד, והקנדי ין באמת עלה, אבל הם כבר יצאו לדרך, מבחינתנו היה די מאוחר, ולכן מבחינת היחס סיכון לרווח היה הגיוני להיכנס לאחד מהטרדים האלה. אני בחרתי את היורו קאד, והבחירה הייתה לא הכי טובה. הוא בסך הכל ירד את 30, 40, 50 פיפס, לא יודע. הוא ירד יותר, אבל חזר. ובוא נראה באמת איך השוק ייפתח, ונראה מה אני יכול להחזיק את הטרד הזה. במידה והוא מאשר את הרמות האלה ואת הבלימה, אני מצפה למהלך לאזור הזה לפחות שלב ראשון. אני אבחון אותו גם באזור הזה, ואני אבחן אותו גם באזור הזה, ונראה איך זה יתפתח. לא נותר כרגע אלא להמתין. הרבה חזרתי הדברים שאמרתי. הערכה שלי בסופו של דבר, המשך ירידות באוזי, ירידות ביורו, ירידות בבריטי. הייתי מאוד נחרץ בעליות הנוכחיות של השבועיים שלושה האחרונים, וכרגע אני אומר שאין מה לעשות אלא להמתין, לתת לשוק לומר את דברו, לראות מתי אנחנו נבלמים במהלך הנוכחי, ואנחנו צריכים להמתין למהלך ירידות נוסף. אני לא בטוח שזה יקרה השבוע, אז אנחנו צריכים לחפש צמדים אחרים שהם בתחילת דרכם, בחיתוליהם. חשבתי על היורו קאד ועל הבריטי קאד, הבריטי קאד באמת נתן לא מעט, היורו קאד נתן מעט מאוד, אז כאמור אני הולך להמתין לפתיחת שבוע המסחר, ואני אבחן את הבלימה, פוטנציאל הבלימה באוזי ין, את ה-72 בבריטי דולר,
את הפוטנציאל בלימה ביורו פרנק, ואני כמובן אמשיך לבחון את האוזי קנדי. אני בנקודה הזאת רוצה להוסיף ולומר, אני מנסה בלא מעט מאמץ להכיל את כל ראיית השוק, את הקורלציות, את הבחירת הטרייד, מי ייתן לי יותר, מי ייתן לי פחות, איך אני ניגש לשוק, מה חשוב, מה לא חשוב, איך אני מנהל אותו, איפה אני מתגבר ואיפה אני מממש, להכיל את זה בתוך ספר. זה ספר חדש, כמה שעבדתי קשה על ספר גלי אליוט שכתבתי, שהוא היה הספר הכי קשה שכתבתי ביחס לשאר הספרים שכתבתי, אני כרגע על פי קצב ההתקדמות שלי כאן הולך להיות הרבה הרבה יותר קשה, אבל אני מבטיח לכם שזה יהיה ספר שיהיה שווה את הכל, ומשקיע פה המון חשיבה לנסות לתרגם ניסיון של שנים לתוך כתוב. זה לא ספר שעוסק בניתוח טכני, בקווי התנגדות כזה, אתם יכולים להשיג מידע ברשת כמה שאתם רוצים, או בספרים שלי או באתרים שלי גם, אבל ממש תכלס, מה שנקרא מתח למקצוענים ולא מתח למתחילים, ואנחנו יוצאים למסע הזה, אנחנו נתחיל לפרסם דפים ראשונים, אני מקווה בעוד שבועיים, שלושה, ארבעה, נראה איך אני אתקדם, אבל אני מנסה באמת להכיל את זה, יש בשביל מה לחכות, ספר, כשאני קורא אותו בדפים הראשונים, באמת מאוד מרתק, אני מאוד נהנה גם מהכתיבה שלי, ולראות את התוצאה, מקווה שתמתינו בסבלנות גם לספר הזה, זה לא תחליף ללימודים, זה לא תחליף כמובן לקורס, אבל לנסות לסכם, את הכל בצורה מאוד מאוד פרקטית. אנחנו בקרוב, למי שמעוניין, לא בקרוב, זה למעשה בנובמבר עוד שבועיים שלושה, אנחנו נערכים לערב מבוא נוסף, למי שמעוניין להכיר את תוכניות המאסטר וה-IDU שלנו. אני רוצה להזכיר לכם שמהשבוע המחירים עולים של תוכנית ה-IDU, המבצע על תוכנית המאסטר מסתיים, למרות שאנחנו עדיין עוד בחגים, האמת שגם אין לנו קפסיטי לקלוט עוד אנשים, מי שנרשם נרשם, יש לנו מקום עוד אחד ל-EDU ועוד אחד למאסטר, ואם אפשר לקבל את ההנחה של החגים או לא, זה תצטרכו להסתדר במשרד אצלנו עם מיה, למי שמעוניין, אבל המחירים של ה-EDU ללא ספק עולים, וההנחה על המאסטר למעשה מתבטלת וחוזרים למחיר הקודם. אני רוצה לאחל לכם גם חג שמח, עדיין מועדים לשמחה, הצלחה בשבוע המסחר שיבוא עלינו בעזרת השם לטובה. נקווה שנחכים לזהות את כיווני השוק לאחר שלקחנו מעט הפסקה, ושנוכל למצות את הרווחים שלנו. תודה רבה לכם, לילה טוב, ואני מניח שמחר בלילה כשהשווקים ייפתחו נוכל לערוך עם סקירה חדשה. להתראות לכם, ביי ביי.